יש לי בשבילכם טיפ לאלופים, באמת לאלופים, תקשיבו. נכון שלפעמים אתם שולחים זימונים לפגישות מהסוג הזה שאתם אומרים, הפגישה תתקיים ביום שלישי, ואתה שולח את זה לאימייל של הבן אדם כדי שהוא ידע מתי הפגישה מתקיימת. אז יש לי בשבילכם טיפ לאלופים. למה שבאותו זימון, בשורה שבה אתם מזמנים אותו, תרשמו, שלמה, כתבתי לך גם מידע חשוב בפנים. ולמטה, בטקסט עצמו, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה למעשה לשים קישור לאתר שלכם, לשים קישור למספר סרטונים חשובים שהייתם רוצים שיראו, לשים בפנים אולי תוכן כמו attachments, כמו איזה PDF, איזה מסמך שאתם רוצים שהבן אדם יקרא. למעשה, זה השטח החופשי שלכם לקבוע מה תהיה התדמית שהוא יקבל עליכם. אתם יכולים להכניס בפנים מידע לסדרת מסרים או איזה טיפ ראשון חשוב, או אפילו סיפורים מלקוחות כמה הם מרוצים מכם. זה השטח שלכם לחמם את האווירה, זה המשחק המקדים לפני הפגישה. טיפ פשוט שכל אחד יכול ליישם, בלי תירוצים. ואני רוצה להגיד לכם שאם אהבתם, כל מה שאתם צריכים זה לתאג פה חבר למטה שלדעתכם יוכל להשתמש בזה ולשתף. אני אוהב אתכם, חפשו יוץ עסקים, שני יהודים, 1500 טיפים מחכים לכם. ביי!